נורא מיוחדות, וזו הפקה שהיא גם עם שירים ומוזיקה וריקודים וסצנות, וזה מדהים, זה מסע מטורף. סבא שלי הוא הכי אהב לדבר על נישואים. אבא שלי תמיד ניסה לדבר גם על דברים אחרים. בסופו של דבר זה נהיה מין סיפור שצריך לחזור למי שכתב אותו וסיפר אותו, לדייק כאילו חיים של מישהו אחר, ויש בזה כיף. אני רואה אותך פועלת, אני לא צריכה לראות אותך זורקת. זה התהליך של הרבה חיפוש והרבה שינויים ועריכות, ולנסות משהו אחד ואז להבין משהו אחר. עבודה אינטנסיבית, אנסמבלית, מאוד אוהבים אחד את השנייה. היא הצגה אחרת, יש בה קסם, יש בה תום שקצת חסר לבני הנוער שלנו. בוב דילן הוא בן אדם שלא נותן שום דבר על מגש. זה הולך, לדעתי, לפתוח אותם למישהו שהוא מאוד מאוד מעורר השראה. אני חושב שכן נגרה את הקהל לחשוב, כאילו, ולשבת על קצה הכיסא, ולא לשבת אחורנית ולראות איזה מחזמר על דילן, כי זה לא זה. הצטרפתי לקרקס! אוקיי, אתה צריך להמשיך את העלייה עוד קצת, ואז להיתקע למעלה. זה חלק מקטע של תיאטרון שחור. יעופו פה דברים באוויר, בחושך, ויראו פה תהליך בישול מהמם. האמת היא שאני כל יום מחכה להגיע לחזרות. באמת, נשבעת לך. באמת, כיף לי. שום דבר עוד לא מוכן, אבל יהיה בסדר. צוות מעולה, יהיה בסדר. אנחנו עכשיו בדיוק ככה מהדקים לנו את כל הדברים הפרטים הטכניים האחרונים כדי ליצור חוויה מקווה שתהיה ככה עוצרת נשימה ונחקקת. זה זכות מגניבה לעשות את המחזה המלא דמיון הזה ולקפוץ מתפקיד לתפקיד. ואני לא אגלה איזה תפקידים אני מדובר, אתם פשוט צריכים לבוא לראות. The last rehearsal for צ'יצ'ה אגדת קצב. אני מאוד מתרגש. עברי, זה קשה, זה קשה מאוד. נדב, אפשר תאורה על הבמה? רגע לפני רן, בפניו של המנהל האומנותי של הפסטיבל, אנחנו מאוד מאוד מתרגשות. היא זקופה כזאת, והולכת עם הראש למעלה. זה כאילו, אנחנו נורא מאמינות לתת לכל אחד את הרגע שלו. את הפוקוס ואת הזמן שלו. גם בחיפה מאוד כיף. נכון, כיף לך? תגידי שכיף לך. יואו, הכי כיף לי בעולם. אתה רואה, כיף פה, כיף. אנחנו אחרי גנרלית. חזרה גנרלית. נראה לי שנהנו. שהילדים נהנו, אנחנו נהנינו, נכון? מי נהנית? כן, רוב הזמן. רגע, למטה? בדיוק סיימנו את החזרה הגנרלית לקראת ההצגה הקסם של מוצרט, והאמת שעד שלא מגיע קהל פעם אחת לראות, אתה באמת לא יודע אם הקסם עובד, וטפו טפו, נראה לי שהקסם עבד. יאללה, חגיגה.
חוויה נדירה. הרגשנו אותם, מגיבים. היינו בכל העולם, בכל השפות של תיאטרון, וזה כיף גדול.